אומרת, החוק האחד שלפיו מחליטים טוב לך או רע לך, זה אם אתה חווה אחדות. נניח שזה נכון. בוא נניח שזה נכון. עכשיו השאלה היא, אם זה נכון, לא מוזר לא נכון, אבל אם זה נכון, אז איך אנחנו נסביר את זה, איך החוק הזה עובד? זה חוק כללי מידה, אבל איך הוא בפועל מתבטא? איך יכול להיות שבגיל זה וזה אתה רוצה לאסוף בולים, ובגיל זה וזה אתה לא רוצה לאסוף בולים? מה השתנה? אבל אתה עדיין רוצה אחדות, נכון? אז איך יכול להיות שפעם אחת אתה רוצה אחדות עם... ההתפתחות שלך? סליחה, שנייה. אני שואל שאלה, ילד אני מביא לו בולים, הוא נהנה, נכון? עכשיו, אנחנו שואלים, למה הוא נהנה? כי הוא חווה אחדות. אוקיי, זאת אומרת שהוא מבחינתו חווה אחדות שמביאים לו את המשחק. אז איך יכול להיות שבגיל 30 הם הביאו לו את המשחק, הוא לא יחווה אחדות? זאת אומרת, מה גרם לכך שבגיל 10 הוא יחווה מזה אחדות, ובגיל 30 הוא לא יחווה מזה אחדות? אם אתה אומר שהאחדות זה הדבר, אז מה גרם לכך שבגיל 10 הוא יחווה אחדות? אני יכול להגיד שזה אחדות, אלא מוקד אחדות מבחינת. לא, נניח שזה... אולי בגלל שהוא... כאילו, רגע, מה שאני רוצה... הוא למד, נכנסו פעם אחרים, התעניינות אחרות, ואז יש לו... הוא נפרד מהתחושה שהוא חושב שמצאת במקום אחר. אבל איך החוקיות הזאת עובדת? אני אומר, כאילו, אם אתה אומר האחדות, נגיד אחדות, בסדר? אבל איך יכול להיות שבגיל זה וזה חשבת שזה אחדות, ובגיל זה אתה לא חושב שזה אחדות? כאילו, כי אם אתה אומר לי, לא! אני אשאל שאלה, לאסוף בולים. זה לא מה שחושבים עליו, זה קורה. מדהים. עכשיו אני שואל שאלה, סתכלי, שנייה. האחדות... אני שואל שאלה, לאסוף בולים, זה חוויה שמביאה אחדות כן או לא? תלוי בבן אדם. אז השאלה שלי, אז זאת אומרת, שלאסוף בולים זה לא בהכרח מביא אחדות, וזה לא בהכרח מביא נפרדות, תלוי בך. עכשיו, אז אני אשאל עוד פעם, מה גורם לכך שכשיהיה לך בולים, אתה נגיד תהנה מזה אם אתה נהנה מזה, את לא יכולה, את אומרת האחדות. רגע, אבל בולים זה לא בהכרח קשור לאחדות. למה דרך הבולים חווית את האחדות? כאילו, כל מה שאני בא לומר, תראו, נגיד שיש, נגיד, בואו נסביר לכם איך זה עובד. בעולם המעשי שלנו, במדען, אומרים לו, יש סתירה בין תורת הקוונטים לתורת היחסות. הוא אומר להם, אין בה, אני אתן לכם איזו נוסחה אחרת שעובדת. ואז הוא אומר, אני אתן לכם את החוק שמכיל בתוכו את החוקים. מקיף את שתי החוקיות שסותרות. אז אומרים לו, רגע, אם החוק שלך נכון, עכשיו תסביר לנו למה בעולם האטומי זה עובד ככה, בעולם התת-אטומי זה עובד ככה. אתה לא יכול להגיד לא, כי פעם זה עובד ככה, פעם זה עובד ככה. כאילו, אז אין שום משמעות לחוק שלך, אז תגיד, עזוב, תגיד, אין לי חוק, וזהו, מה אתה מבלבל, כאילו? זה כמו שמישהו אומר, הכל מאלוהים כי הוא רוצה לעשות טוב. אז אתה אומר, אז למה הוא לפעמים עושה רע? לא, הוא עושה איך שהוא רוצה. אז זה לא קשור לטוב ורע. אם הוא בכל מקרה עושה מה שהוא רוצה, זה כבר לא קשור לטוב ורע. לא, אנחנו לא מבינים אותו. אם אנחנו לא מבינים אותו, אז מי מאחר שזה טוב? זאת אומרת, אם אתה נותן חוק, אתה חייב להסביר אותו איך הוא נכנס לפרטי פרטים של כל דבר ודבר. כאילו חוק פירושו, נגיד חוק פיזיקלי, איך יודעים אם החוק הזה, דרך אגב, איך יודעים אם חוק נכון או לא, לפי יכולת הניבוי שלו. נכון? אם אני יכול לפי, אם יש לי נוסחה, שלפי הנוסחה הזאת אני יכול עכשיו לדעת... זה יותר אוניברסלי. לא, אבל איך אנחנו יכולים לבדוק אם הוא נכון או לא? פשוט בוא נבדוק את הנוסחה, וננסה לחשב מה יהיה בעוד 30 שנה, ונבדוק אם זה קרה על 100,000 מקרים, זה מגדיל את הסיכוי לכך שהחוק נכון. ואם פתאום אנחנו נגלה שבאיזה מקום זה לא קרה, או שזה קרה הפוך מהנוסחה, משמע שהנוסחה היא לא נכונה. היא אולי חלק מהנוסחה, אבל היא לא הנכונה. זאת אומרת שלא מספיק... עכשיו, מה הבעיה אצל אנשים שמבינים באופן כללי שזה אחד, אבל הם לא מבינים, אבל איך זה אחד? עכשיו נושך אותי הכלב, איך זה אחד אם לא נושך אותי? הוא מבין שזה אחד, אבל זה באופן כללי. אבל הוא לא מבין את זה לפרטי פרטים, אבל איך עכשיו זה, איך האש ששורפת אותי זה אחד? איך זה אחד? אני מרגיש כאב, זה לא אחד, זה שונה לי מעין כאב. לכן אני אומר, זה לא מספיק כחוויה הכללית, צריך להיכנס לתוך הפרטים. עכשיו, מה שאני בעצם בא לומר, כשאני אומר לבן אדם, מה גורם לך להרגיש טוב, והוא נותן לי תשובה כללית, אבל השאלה היא, זה לא מספיק כתשובה כללית, אתה גם צריך להסביר איך זה בא לידי ביטוי בכל אירוע ואירוע, בכל סיטואציה וסיטואציה בחיים של רע. שאדם, אני חושב, שנייה, אבל זורק משהו. לפני התשובה. אתם הבנתם את העניין של השאלה? גם צריך להבין את השאלה, תסביר מה הבנת בשאלה. אני הבנתי שכאילו, אתה צריך, בינם צריך למצוא את החוקיות. כאילו, את השורש, ללכת עם השורש הכי עמוק שהוא יכול. כדי למצוא את זה על כל הצורות, כסתובבת. בסופו של דבר יש כאילו משהו אחד שאני יכול לתרגם אותו לכל מה שקיים. נכון, אבל שאתה גם... אבל שנייה, אבל אני צריך להגיע
לשורש, כאילו ממש, כמובן אם אמרת למה אדם כאילו הוא נהנה מזה ולא מזה, סתם דוגמה, אני צריך לדעת למה, מה כאילו הסיבה שזה יתפוס לכל המקרים ולכל האנשים וגם לכל הסיבות בכלל. כל האופציות, נכון, אבל הוספתי עוד משהו ושגם אתה תמיד תוכל להגיד לי איך זה ישתלשל מהסיבה הראשונה, איך זה ישתלשל לסופי. כי זה לא מספיק שתגיד לי, אתה מבין את הנקודה? מסביר את הנקודה. אתה הבנת, אני רוצה לחדד את הנקודה הנוספת, זה לא מספיק הכללי. אני גם רוצה שתסביר לי איך בגלל הנוסחה הזאת זה גרם לזה להיות ככה וככה. אתה מדבר על הסיבה הראשונה. הסיבה הראשונה שהיא אישי בעצם השור של כל הענפים. ואתה רוצה גם לא רק שתדע את הסיבה הראשונה, אלא גם את כל המסלול הזה מגיע לסוף. ואם היית מבין, שאני מבין את הסיבה הראשונה ואת המסלול עד הסוף, אז לא היית מתווכח איתי כשהתווכחת איתי ואומר לי, לא, אתה מבין את הסיבה הראשונה, אבל אל תסביר לי איך זה עובד פה. כל הרעיון הזה אני יכול להסביר לך איך זה עובד פה. עכשיו בוא נתקדם ב... זו גם שאלה דרך אגב, וכל מי שיגיע לסיבה הראשונה ידע להסביר את הכל? מי שבאמת מבין את הסיבה הראשונה, אם אתה לא מסוגל להסביר לי כל דבר בעולם איך הוא קשור לראשון, אז לא הבנו את הראשון. זה המבחן, הבנת שהכל אחד, תחבר לי את הכל האחד. אם יש שני דברים בעולם שאתה לא מסוגל להסביר לי למה הם אחד, אז לא הגעת לאחד. אני אתן לכם דוגמה, נגיד ניהלנו שיחה על הצחוק ועל הרצינות. אם אתה לא מסוגל להסביר לי למה כל שני הפכים הם אחד, לא כי הכל אחד. תסביר לי פרקטית למה אם אני אצחק עד הסוף ולמה אם אני זה עד הסוף, למה אני אגיע לאותו נקודה. תסביר. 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 הסברנו את זה בווידאו. תסביר לי עכשיו סתם דוגמה. מה להסביר? למה... תן שני הפכים. זה כמו היה... דרך אגב, אל תשכח שאני תמיד גם יכול לברוח, לא יודע, אבל לא יודע זה גם אחד. סבבה, אבל לא, אני רק רוצה להגיד שגם אם אני לא יודע, אז אני לא יודע, הוא יותר גדול מהפירושי. מה הפכים? תן שני הפכים. בוא ניקח דוגמה, קר וחם. מה איתם? תבדוק. אוקיי, מה אנחנו רוצים לבדוק? מה ההפכות? תגדיר לי חם, תגדיר לי קר. תחושה. לא, חכה, אתה מדבר על תחושת חם וקר. לא, אם אנחנו בתחושות, זה מאוד קל. למה זה מאוד קל? כי אם אתה תרגיש רק קר או רק חם, אתה תרגיש אותו דבר. נרגיש קר, זה רק אם אתה מרגיש קר. הניסוי, זה סתם ידיך דמי חמים ואיך דמי קרים, אתה לא מרגיש שום תחושה. לא, באמת. אני לא יודע אם זה נכון. אני אומר משהו... לא, אתה כאילו... לא משהו, אם אתה תאבד את תחושת החום, אתה לא תוכל להרגיש קור. אם תאבד את תחושת הקור, אתה תוכל להרגיש חום. אם יהיה לך קר, כל כך קר, עד ששכחת מה זה חום, אז כבר לא קר לך, נכון? אם יהיה לך כל כך חם, עד שאת כבר לא מכירה משהו אחר, אז כבר לא חם לך. אז אפשר לחבוט את זה? לא. אני אמרתי שאתה בטוח שלא. אני לא שאתה לא יודע. תעשה דבר, אל תקפוץ אם לא. כן, אפשר לחבוט את זה. באחד, מה שאת רוצה יש לך. אבל בוא נדבר על חם וקר ברמה הפיזיקלית. מה הסיבה הראשונה? חכה רגע, בוא נדבר על חם וקר ברמה הפיזיקלית. חם, מה זה חם? נגיד חום נוצר על ידי תנועה, נכון? בוא נמציא, לא שאני מבין בזה, אבל בוא נגיד. חום נוצר על ידי תנועה, קור נוצר על ידי היעדר תנועה, זה נכון? בוא נבדוק בידיון. אני יודע שבתוך האטומים יש... אני יודע, נו, אני יודע שזה עובד ככה. עכשיו בוא נבדוק, אפשר לחפש בוויקיפדיה, חום, קור, איך נוצר. אבל אני חייתי סמוך על יותר מדי. אמרתי לך, גם אם מה שהם כתבו שם זה שטויות, יש בזה שכל. עכשיו בוא נסתכל. כי מישהו היה מספיק טיפש לחשוב שזה ככה, זה משהו שמסכר. עכשיו מסתכל. עכשיו, חום נוצר על ידי תנועה. אם אתה תנוע בגודל, אם אתה תנוע במהירות אינסופי, אם אתה מגדיל את המהירות, מה קורה? יהיה יותר חום, נכון? ואם יותר אובייקטים נעים, יש יותר חום. כי אם נגיד, אתה תיקח, נגיד כך דוגמה, נגיד ביד, נגיד תשים כדור, כדור. שאם תתחיל לנענע אותו על היד, יהיה יותר חם. ואם תיקח שלושה כדורים, יהיה עוד יותר חם, נכון? ואם תאיץ את המהירות, הם ישרפו לך את היד, נכון? יפה. עכשיו, מה יקרה אם אתה... עכשיו, איך אתה יכול ליצור חום אינסופי? על ידי שאתה גורם לאינסוף דברים לנוע במהירות אינסופית. נכון. נכון, אבל אם אינסוף דברים ינוע במהירות אינסופית, מה יקרה לכולם? הם יתאחדו. נכון. אם הם יתאחדו, לא תהיה תנועה. אם כל האובייקטים ינוע במהירות אינסופית. אוקיי. אז אחד כבר נכנס לתוך מקומו של השני. כי הם יצאו מהזמן ומהמקום. מה זה אינסוף? הוא נע יותר מהר בפרקטיקה, בפיזיקה, אם אתה נע מעבר למהירות האור, אפילו מעבר למהירות האור, לא באינסוף. מעבר למהירות האור אתה מאבד את המסה. נכון? יש משפט שאומר, למה אי אפשר לעבור את מהירות האור? כי מרוב המהירות,
יהיה לך כל כך חם, בעיקרון, למה אתה לא יכול לנוע יותר חזק מהירות האור? כי אתה, אם אתה טעם, אתה מבין בזה? זה נכון מה שאני אומר? חלקית, לפחות חלקית. למה אתה לא יכול לנוע יותר מהירות האור? כי אם אתה תנוע יותר מהירות האור, אתה כאילו, מה קורה לכם? אתה מתחיל להאיץ, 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 הגוף שלך מתחמם. מתחמם, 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 מתחמם. אם אתה נע בכזה מהירות, החום כל כך חם שכבר איבדת את איבדת את עצמך, אתה כבר לא קיים יותר. וזה עוד על מהירות האור. לא מדבר איתך על מהירות אינסופית, כי מהירות אינסופית זה יותר גדול. עכשיו, אם אתה נע במהירות, אתה יודע מה זה נקרא לנוע במהירות אינסופית? זה אומר שאתה נמצא בכל המקום כולו בו זמנית. לנוע במהירות אינסופית פירושו, שאתה יותר מהיר, שאין לך לימיט של מהירות, זאת אומרת שאתה נמצא בכל המקומות בו זמנית. אז אם כל האובייקטים נמצאים בכל המקומות בו זמנית, מה קיבלת? כלום. קיבלת אין תנועה בכלל. קיבלת צי הקור. לפני בריאת העולם, היה הכי חם או הכי קר, תתרכז, תתרכז. גם מה שאני אומר עכשיו זה הגיוני מאוד סיבה. לפני בריאת העולם, לפני המפץ הגדול, היה חם או קר? לא. לא היה חום וקור. כשהכל נמצא באותו מקום, באותו זמן, אין חום וקור. אני חושב שזה בסדר. עכשיו בוא נמשיך לסיפור שלה. אבל לא הבנתי למה זה קר, איך הגעת לקור פתאום? מה זה? כי אין תנועה. התנועה נגמרה. אם אתה תמיד נמצא בכל המקומות בו זמנית, אז אתה כבר לא נע. בכלל. אז זה גם לא קור. תנועה אפשרית. תנועה אפשרית. לא, אבל אז זה שיא הקור. לא אמרתי שזה קור. זה הקצה של הקור. הכי קר, אין תנועה. אני לא אמרתי שזה קור. זה כבר אין הבדל. רגע, אני אחדד לך עוד דבר. תנועה אפשרית, רק כאשר המהירות שלך מוגבלת. אם אתה נמצא על מהירות בלתי מוגבלת, אתה לא יכול לנוע. כי אם אתה נמצא על מהירות בלתי מוגבלת, אז אתה תמיד בכל מקום, אז אתה לא נע. זאת אומרת, שאם אתה תיקח את התנועה בלתי מוגבלת, על אינסוף דברים, אתה כבר לא נע בכלל. אתה זה סתם דוגמה, ירד אליך בקטן. בסדר, זה לא קור עדיין. זה הכלום עוד מה שאנחנו מדברים עליו. שאתה הפוך את זה בקור. לא, אבל אני הראיתי לך שבקצה של החום, בקצה של הקור זה אחד. אוקיי. רגע, אבל... אני רציתי להראות לך שחום וקור, מה זה קור? קור שזה אין תנועה בכלל. שיא הקור זה אין תנועה. שיא החום זה תנועה מקסימלית. אבל תנועה מקסימלית היא משווה לאין תנועה בכלל. זה מה שרציתי להראות לך. ואיך תנועה לא הפוך? חום וקור אפשרי רק בצמצום. שאתה לא נע יותר מדי ואתה לא נע יותר מדי. אתה גם נע ונע קצת. מצאתי פה איזשהו חוק אני חושב. שאם נגמר יהיה לי הכי טוב בעולם, הכי טוב, אין סוף של טוב, אז אתה אומר, קרה לי. ויהיה לי הכי רע בעולם. יהיה לך רק רע? לא הבנתי. לא. אם אתה לוקח כל דבר, כמו שסתמתי לב אצלך, אם הבנתי, כל דבר שאתה לוקח אותו עד האינסוף, הוא מתהפך לצד השני. לא. הוא מתאחד עם הצד השני. מתאחד עם הצד השני. מה זה אומר? למה אני לא אומר מתהפך? כי שם אין הבדל בינו לבין הצד השני. תסביר מה אמרתי. זאת אומרת, אם רק רע... אתה הבנת ההבדל? כן, כן, כן. זאת אומרת, אם רק רע לי, רע לי, רע לי, כי לוקחתי עד אין סוף רע, אם יהיה לך רק רע, אז כאילו, אז זה גם רע וגם טוב, ביחד. אז אין יותר טוב ורע. לא, זה שונה, זה שונה. עוד הפעם,